אהלן. עובדות שלי. נשמות. היי, תותח! חמוד זה, עובד שלי. עובדת שלי, מהוותיקות. מה עניינים? עובד שלי זה. מה קורה, גיבור? תן לי לנחש. גם עובד שלך? הוא לא, הוא ילד. בחופש הגדול הוא יעבוד אצלי. היי, מה קורה, יפיוף? כשאתה קונה כחול לבן, אתה תורם ליצירת מקומות תעסוקה. ככה שכולם בעצם עובדים אצלך. יפיוף, יעביר את המפיות. תגיד לי מה, אני עובד אצלך?